אנשים עושים ליצנות מהתורה, עושים בר מינן, פעם היו עושים תוכנית חרצופים על גדולי ישראל, עושים חרצופים הרב עובדיה עליו השלום, הרב כדורי עליו השלום, והיו מלעיבים ממלאכי האלוהים, לא נתפס. עושים לך כל מיני במות בידור ועושים צחוק מחגי ישראל, ממנהגי ישראל, מקדושת ישראל, עושים צחוק, חושבים שזה ליצנות. אותו במאי והמדינה, וואו, עושה כפיים, איזה יופי, מה? זה משהו נגד הדת, זה הוא, זה, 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 זה נפלא. הלו, אותו במאי שעומד שם למעלה, אותו במאי שעשה את כל המחזה הזה ואותם שחקנים, אבא שלך נהרג בשביל לשמור שבת, אבא שלך נהרג כדי להניח תפילין, אבא שלך היה בשואה, בשביל להניח תפילין הוא היה מוכן לסכן את חייו. אתה עומד ובז לזה? אתה אדם בזוי, אתה אדם שלא מבין עניין. אני לא מאשים אותך, אתה מסכן, אתה הולך כתנועת העדר אחרי כולם. תעצור, תחשוב, תעצור שנייה. מה, אתה בז לכל אלה שהיו עריות והיו מוכנים למסור נפש? מתי זה עריות? לא פחדים מאף אחד. אני סיפרתי לכם את אותו סיפור, והסיפור הזה תמיד יחלחל בי, על אותה אישה שעמדה מול הגרמני שהוא רדף אחריה והיא נעצרה. הוא לא הבין מה יש לה ביד. היא הוציאה סכין, היא מראה לו שבחבילה יש תינוק, אז הוא רצה להרוג את שתיהם, אז הוא הוציאה סכין, הוא אמר יופי, תן לי לראות, תן לי להשתעשע אימה, שמה המלך יורג את הבן שלה. היא פותחת את החיתול, היא לוקחת את הסכין, אומרת, ריבונו של העולם, אני יודעת שאני צריכה למות, והבן שלי צריך למות, אבל ימות גוי? מה, היא מעולה? רגע! לקחה את הסכין ואמרה לו, ריבונו של מין, עושה לו ברית. עשתה לו ברית מילה? אמרה לו, קח אותו, עכשיו תהרוג אותו ואותי ביחד. לנאצים יש רגשות? נראה לכם? אני מתערב אתכם שמדברו ליד הקיר, מילים שהנאצים ראו, הקיר יבכה. הנאצי עומד ככה. כלום. חיות. סליחה מהחיות, אני עוד פעם מבקש, טעיתי, לא חיות, אי אפשר להגדיר את זה. רבותיי, תארו לעצמכם שנאצי בלי רגשות, לא יודע מה זה, הסתובב והתחיל לברוח. עם של מטורפים! אני לא מבין, הוא ברח, עזב אותה לנפשה והיא נשארה חיה עם הילד שלה. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? זה מטורף! אנשים היו מוכנים למות ככה. אל תיקח לי את התורה.